אז 25 שנה אחרי שהייתי כאן לפעם הראשונה, 9 שנים בפעם האחרונה, נחתתי עכשיו בדלי. אני מקווה שיהיה מוצלח כמו הפעמים הקודמות. טוב, אז נחתתי בדלי. מזג האוויר לא משהו, יש גשם ולחות מטורפת. תקוע בפקק כבר איזה חצי שעה, לא יודע, לא ברור למה. זה נראה שעכשיו זה משתחרר. טוב, הבוקר לא התחיל משהו. היה נחיתה יחסית קשה. גם מצאתי איזה מלון די מחורבן שאני שוקל לוותר על ה-1500 רופי ולעבור מלון. נראה, אני אעשה את זה עוד מעט. ומחר אני הולך לראות אופנוע, אז מזה אני מבסוט, לעוף כמה שיותר מהר מדלי. טירוף כאן היום, במיוחד בגלל ה-G20 שיש עכשיו, אז מלא שוטרים וחיילים ברחובות, ודי מטורף כאן. פקקים מטורפים, לקח לי שעה להגיע לאמן בזאר. אבל בסך הכל אני ממש שמח שאני פה. אני צריך קצת להתאושש, אבל סבבה לגמרי. אז היום השני, הרבה יותר נחמד לי. התעוררתי יחסית מוקדם, אני הולך עוד מעט לחברה שמזכירה את האופנועים להזכיר אופנוע ולהמשיך צפונה לכיוון דרמסלה. עדיין יש לחות גבוהה, אבל לא כמו שהייתה אתמול, והיום אין גשם, אז זה הרבה יותר נחמד. מקווה שיהיה יום מוצלח היום. אני מצחיק שאני מסביר לנהג ריקשה איך לנווט עם גוגל מפס. Yeah. There is straight here and then right, left and right. I think here you need the same, right? I don't know. In the main street, right. And here, right, somewhere. Yeah. It's okay or to take it there? Nothing problem? No, good. You need to practice, to manage, but it's good that you let me a ride. Yep, 10 kilometers or 5 kilometers. Yep, comfortable here. Yeah. I need to remember that the road is left to, I used to drive on the right. Here it's on the left, yeah. אז היום היה יום מוצלח. הזכרתי אופנוע, עלה לי הרבה יותר ממה שחשבתי. אבל אני ממש מבסוט ופחדתי מאוד מאופנוע השטח. והוא נראה שאני אסתדר איתו, הוא נראה חיה רעה. עכשיו אני אוכל מסלה דוסה, באיזשהו מקום ליד איפה שהזכרתי אופנוע, ואז אני אלך לאסוף את האופנוע. עשיתי כבר איתו סיבוב, היה ממש נחמד, מרגיש בטוח, שזה הכי חשוב. והיום אני אצא לכיוון דרמסלה. כאילו, אני מניח שמה שאני אעשה היום זה רק יצא מדלי.
וימצא איזשהו מקום לישון בדרך. אני לא מתכוון לרכב הרבה, אבל זה בהחלט יום מוצלח ביחס לאתמול. תודה רמסלה. ממש השתנו, אופנוע מדהים, כאילו זה לא אופנוע שהייתי נהנה ממנו בארץ, אבל בהודו בהחלט זה אופנוע נהדר, מגיע בערך ל-100 ואני נוסע בין 80 ל-100 על היילאי, כבישים השתפרו כאן בהודו, אז ממש חוויה נחמדה היום, היה לי ממש כיף לצאת מדלי, נראה עד לאן אני אמשיך היום, בדרך לדרמסלה. נראה לי שאני הולך לסיים את היום הזה, עצרתי באיזה דק דרכים כזה לאכול ארוחת ערב, אני מקווה שהיא הייתה טבעונית, לפי מה שהבנתי זה אמור להיות, אבל הוא לא מדבר אנגלית אז קצת היה קשה להבין, אבל הוא אמר אויל, אז אני מקווה שזה באמת אויל ולא גי. זהו, נראה לי שאני אתחיל לחפש עכשיו השעה 8, רכבתי בעצם מ-4, משהו כזה, 3:30-4 עד שיצאתי מדלי. זהו, אני אתחיל לחפש עכשיו איזה גסטהאוס איפה אני יכול ללכת לנוח, אולי אני אמשיך עוד כמה קילומטרים, וזהו, אני אסיים את היום הזה. בסך הכל אני ממש מרוצה מהיום הזה, היה יום מוצלח, גם עם האופנוע שממש עף עליו, ובכלל היציאה מדלי עשתה לי רק טוב. היום היה יום ממש מוצלח, רכבתי בעצם מהנקודה שעצרתי אתמול עד דרמסלה. באיזשהו שלב פגשתי איזה הודו שגר באיזה כפר לא רחוק מכאן ורכבתי איתו יחד. היה ממש נחמד לרכב איתו, לא רגיל לרכב כשיש רוכב שמוביל, זה היה ממש חוויה טובה. Yeah, sure. האופנוע ממש כיפי. היה כבישים שהם קצת כאילו בעייתיים, היה בורות, היה בוץ, כל מיני מהמורות בדרך. האופנוע אכל את זה בלי להרגיש בכלל.
1 hour? Yeah. From You here? can go at 30 kilometers an hour. Otherwise it's 40 minutes away. Because there will be a lot of traffic in Kandahar. Okay. Jam packed. We'll see you overnight in the Thank you very much. It's nice to ride with you. Dharamsala. Thank you. Excuse me? Oh, Dharamsala? Dharamsala. This is Dharamsala. This is Dharamsala. Dharamkot? Dharamkot? Go straight way. Straight. Maximum 10 kilometers. 10 קילומטר. Thank you. זהו, הגעתי פה לדרמסלה, המקום מפוצץ ישראלים, שזה קצת מבאס. מצד שני פגשתי איזה כמה בנות גילי, פחות או יותר, אולי קצת יותר מבוגרים. זה את החבר'ה המבוגרים שהגיעו לכאן. אז ישבנו לאיזה קשקושים בערב, אז זה היה נחמד. זהו, נראה מחר אני הולך להסתובב כאן באזור. ונראה מתי אני ממשיך לכיוון מנאלי. אבל בסך הכל זה היה יום ממש נהניתי ממנו. במיוחד מהרכיבה באופנוע. תראי את הסלע הזה. אתמול הייתי בחדר שהיה בו עובש וקצת לא הרגשתי לא טוב, אבל רק קשה לי לישון. היום עברתי חדר ויש לי נוף מהמם, זה החדר דרך אגב, ויש לי נוף מהמם, כרגע יש איזה ענן שם, אבל ממש קשה לראות כאן את הנוף, אבל הוא ממש וואו. ויש לי בלקוני כאן, כאילו ממש תענוג. אז ממש נחמד לי. הכרתי איזה 3 נשים, 2 בגילי ואחת צעירה, ואנחנו הסתובבנו היום. ובסך הכל היה יום נחמד. מחר אני בטח רכב כאן לכל מיני מקומות באזור. אגב, וואו, זה היה את האכסניה, זה בעצם היה החדר שהייתי בו בפעם הקודמת עם עדי, שזה די מדהים, שאני פחות או יותר באותו מקום. כן, בסך הכל נהנה, מתכנן, איכשהו יצא שנרשמתי לארוחת חג כאילו אצל מלכה, בקפה של מלכה, אצל מעיין. רציתי להתחמק מזה, אבל בסוף אני בכל זאת אעשה, אני מקווה שזה לא יהיה, הם אמרו שזה לא יהיה משהו טקסי ודתי ואני לא יודע מה, וזה משהו מאוד מצומצם עם 30 אנשים, אז נראה לי שזה סבבה, וגם זה עם 3 בנות שהכרתי, אז נראה לי שיהיה בסדר. זה הנוף שאני מתעורר ממנו מהבוקר. על הבוקר, מדהים כאן. נראה אם נצליח להעמיד את זה איזשהו רגע. אוקיי, אז אתמול הייתי באיזשהו ערב ספוקינג ישראלי כזה, אני יודע. אנשים דיברו חלק על הרגשות שלהם,
כאילו פתיחות והאין אני הזה והמסע האישי שכולם עוברים, ואני כאילו אני כן מצד אחד מאמין לתהליך שהם עוברים, ומצד שני זה כל כך צבוע במקום שהם רוצים לקבל ולהכיל את כולם, וכולם שווים, וכולם אני לא יודע מה, ואז אותם אנשים חוזרים הביתה ולתוך המציאות הישראלית, וכל הדבר הזה נעלם. זאת אומרת, הפלסטינים עדיין לא קיימים, הפליטים כמובן לא נספרים, וכל אותה שגרת חיים שהם למדו, או שהכירו כאן, או שגילו ונפתחו אליה, לא באמת קיימת. והפתיחות הזאת היא כלפי עצמם כאילו, וכלפי אותם קבוצות יהודיות שחיות כאן. אותם חברים שלהם, אותם מעגלים, אותם דרמסלה ובקסו, ובעיקר דרמקות הפכו להיות קולוניה ישראלית, שאפילו ההודים מדברים כאן עברית, די מחריד ומזעזע. זה לא ממש לבוא להודו, אלא זה לבוא לקולוניה בתוך הודו של יהודים, ישראלים, שחוגגים את המנהגים, מדברים את השפה, מכניסים את התרבות שלהם לתוך המקום הזה. אני כן בחרתי להיות כאן, כי אני כן מחפש איזה פרטנר לנסיעה שלי, כי אני לא רוצה לנסוע לבד, לא רוצה לרכב לבד, אבל לא קל לי. אז הגעתי לאיזה נקודת תצפית, יש כאן איזשהו בית קברות. מעניין מה ההיסטוריה של הדבר הזה. בטח הקולוניאליזם הבריטי שהגיע לכאן הקים את זה מתישהו. ממש יפה הכנסייה הזאת. טוב, לכן כנסייה קולוניאלית מ-1852, כשהבריטים היו כאן. לפני 9 שנים שהייתי כאן, הדבר הכי מרכזי שנוכח שם, ששמתי לב אליו, זה בעצם הקפיטליזם שהשתלט כאן על הודו. נבנו כבישים של האווי ומלונות לצד הכבישים ומולים, כאילו קניונים, הודו נהייתה מערבית. זאת אומרת, את הניצנים של זה היה אפשר לראות בבנגלור ב-98 כשהייתי. בנגלור בעצם הייתה העיר המערבית, אני חושב, הראשונה. עיר הייטק כזאת. והיום מה שנוכח, ולא דיברתי עליו עד עכשיו, כאילו זה בעצם איסוף המידע שהודו עכשיו מתעסקת איתה. היא אוספת מידע על אנשים, אתה נוחת בשדה תעופה, לוקחים לך טביעות אצבע, מצלמים אותך, אתה קונה טלפון, אז לוקחים לך, מצלמים את כל המסמכים שלך, השם של אבא שלך, כתובת שאתה גר בישראל, ואז חשבתי שזה אוקיי, אז אני תייר, בסדר, אבל לא, הגיע הודי, שגם כן קנה אחריי סים, ואצלו בכלל לקחו טביעות אצבע, בשביל לקנות סים לטלפון, שזה הזיה, כאילו,
אז הודו מתחילה לאסוף מידע על האוכלוסייה שלה, ובכלל, באופן כללי, גם על תיירים וכל מי ששוהה אצלה. וזה חלק מהמגמה שקיימת בעולם, כן, של איסוף מידע ובעצם קטלוג של אנשים בתור מספרים, שזה היה תמיד, כן, זה היה... אבל עכשיו זה מאוד מאוד מורגש ונוכח, והאפשרות לעקוב אחרי אנשים היא הרבה יותר נגישה. עדיין אין מצלמות בהודו כמו בישראל או בלונדון או במקומות אחרים בעולם, אבל אני מניח שלא ירחק היום שגם זה יקרה, בטח בנסיעה הבאה שאני אבוא לכאן, אז גם כל דלי תהיה מרושתת במצלמות, אני מקווה שלא. יש כאן איזה אקו פארק שנראה נעול, אבל ממש כמו בפנטזיות בכלל, היער כאילו כאן הוא וואו, ממש ממש מדהים, כאילו להיכנס לאיזשהו סיפור של דיזני או איזה פנטזיה ממש ממש מקסים. לטפס כמה מדרגות, וואו, עד כמה אני לא בכושר. עלייה כאן מטורפת, אבל הנוף מדהים, הכל ירוק. וואו, זה לא נגמר. אותי זה גמר, אבל המדרגות לא נגמרות. אבל מקסים כאן ממש. אני מת מהעלייה הזאתי. וואו. כאילו יש עוד 1.5 קילומטר, אבל זה הנוף בינתיים. שוב, קשה לראות את זה, כי יש את הענן, אבל זה די מטורף. הלו. נמסטה. हाँ? कहाँ जाएगा मंदिर? इंग्लिश। हाँ। नमस्ते। אז עצרתי כאן עוד פעם, התחיל להיות מאוד ערפילי, זאת אומרת שהגשם עוד רגע ירד, אז עצרתי באיזה מקדש באמצע שום מקום. הכל מנותק, מבודד כאן. די מטורף הענן הזה שמשתלט על ההר, לא רואים כאן כלום. הליכה בטיפוס די קשה, כל הדרך בעלייה.
אני מקווה שהחזרה היא תהיה הרבה יותר קלה. איזה מקום מטריף. כמו שאמרתי, אין ראות. הכל כאן בערפל. היחידים שנמצאים כאן זה הקופים. טוב, שוב אני נכנס לתוך ענן. תראו אותם. למה לברוח? טוב, זה נראה שאני כאן לבד בכפר המקסים הזה. אני והקופים. ללא ספק ההייקינג הזה היה מאתגר, אבל משתלם ביותר. הכפר הזה ממש ממש מקסים. אז היו לי איזה 2-3 עכשיו שלי לבד, ממש לבד, עם הטבע, עם בעלי החיים, לא שהיו הרבה, היו את הקופים, היה קצת חשופיות, פרפרים, היו כמה תולעים שטיפסו עליי כשעצרתי לנוח, אז הורדתי אותם בזהירות, ושקט, ציפורים מצייצות, ממש, אני והטבע, מקסים, ממש. כאילו, הייתי צריך את זה אחרי הישראליות הזאת, ההתנחלות הישראלית הזאת בדרמסלה. טוב, התחלתי היום מוקדם בבוקר. קמתי באיזה 6 וקצת, יצאתי ב7. פחדתי שיהיה גשם במהלך היום, תכננתי לעצור ברגע שיתחיל. כרגע אני בדרך, אני איזה 60 קילומטר ממנדי. Excuse me, to Manali. Manali. Any chance that it will be open today? 15-20 minutes. Ah, okay. Maximum half hour. I can go to Manali. Yeah. Ah, okay. Thank you. טוב, אז אתמול הגעתי למנאלי, אחרי רכיבה יצאתי בעצם מ7 בבוקר מדרמסלה, הגעתי לכאן בערך ב4, כשהיו לי 2 הפסקות בדרך, הפסקה אחת לצהריים והפסקה שנייה שחיכיתי שעה בעצם שיפתחו את הכביש. הכבישים ממנדי למנאלי בעצם קרסו בחלקים מאוד, בהרבה מאוד חלקים, כביש פשוט נפל לתהום. ואז מסדרים את זה. מנאלי? אז אני נתקעתי ליד מנדי בעצם איזה שעה ומשהו עד שדחפורים סידרו קצת את הכביש שיהיה אפשר לעבור.
במקומות שמסדרים את הכבישים, אז התנועה היא חד-כיוונית, זאת אומרת פעם אחת נותנים לתנועה לעבור לצד אחד, ואז עוצרים את התנועה ומעבירים את התנועה מהצד השני. אני בדרך כלל לא מחכה שהתנועה תעבור מהצד שאני נמצא בו, אלא בגלל שאני אופנוע, אז בעצם מאפשרים לאופנועים להיכנס נגד כיוון התנועה בשוליים של הכביש, בשוליים של מה שנוצר, שזה הופך את זה למאתגר. בכל מקרה הכבישים האלה הם לא כבישים, הם דרכי כורכר, אבנים ובוץ ומלא בורות, ועל השוליים זה עוד יותר מאתגר, אבל זה חלק מהכיף. זאת אומרת, אני ממש נהנה מהרכיבת שטח הזאת. Tell me, Old Manali. Old was straight. Okay. And up. הגעתי לכאן למנאלי, אני ממש לא מזהה אותה. אמנם עברו 25 שנה, אבל חשבתי שיהיו נקודות ציון שאני אוכל לזכור. אולי איזה נקודה או שניים, אמרתי אולי זה היה פה. אבל בסך הכל אני לא מזהה את מנאלי. הגעתי איזה שביל מקסים כאן, שביל מקסים כאן בתוך יער, שמוביל אותי בעצם למנאלי עצמה, לניו מנאלי. ללכת ממש בתוך יער, ממש מקסים. כאילו ממש כמו באגדות. אז בעצם הלכתי לחפש את המקומות שאני זוכר ממנאלי. שהייתי כאן לפני 25 שנה. אז את הבניין הזה מאחורה, הישן יותר, אני ללא ספק זוכר. אני בדרך למעלה, איפה שגרתי בעצם חודש, הזכרתי דירה כאן, כאילו בית, איזה בקתה קטנה, באזור הערים, כאילו ממש בסוף זה היה אחד הבתים האחרונים באולד מנאלי. אז אני הולך לראות אם הוא עדיין קיים ואיך נראה המקום הזה באזור הזה עכשיו. אז ללא ספק בשביל הצער הזה נסעתי אז עם האופנוע לחנות את האופנוע ליד הבית. אז זה בעצם היה השביל. והנה העץ שהייתי קושר עליו את האופנוע עדיין נמצא. נראה שנבנה כאן איזשהו קומפלקס גדול, אבל המתחם הזה פה הוא ללא ספק משהו שהיה. יכול להיות אפילו זה היה הבית של הבעל הבית, והאכסניה הייתה ליד, כאילו האכסניה, הבית. אז משהו כמו כאן, כן, משהו כאן אני זוכר. ואני רואה שנבנו כאן עוד ועוד בתים. מקסים ממש. אז כן, זה היה הנוף מהבית שלי שהייתי בו לפני 25 שנה. הנער הזה. ממש מקסים. והם ממשיכים לבנות כאן. הנה, אולי זה אפילו. יש מצב שזה זה. אני כמעט בטוח אפילו. החדר הזה מצד ימין, זה היה המקום שאני שכרתי. לא האמנתי. לא האמנתי שאני אמצא את זה. טוב, אותו מקום בדיוק. לא השתנה, לפחות זה הדבר היחיד אולי במנאלי שלא השתנה.
אבל זאת הייתה חתיכת עלייה. את האמת, כשהגעתי לכאן, אתמול, אז על אוטומט עליתי עד כמעט השביל הזה שהתחלתי לצלם את הוידאו הזה, ואז ראיתי שאני לא מזהה כלום, כאילו את השביל זיהיתי, אבל לא רציתי לעבור אותו, כי זה היה מאוד מאוד צר. אז עשיתי יוטרן וירדתי למטה, לכיוון הישראלים. לא יודע אם אני מצטער על זה, כי המקום הזה יותר מקומי. אין כאן בכלל תיירים, זה רק מקומיים. יכול להיות שגם אז זה היה ככה, אני כבר לא זוכר, אבל אז אני הייתי עם עוד אנשים, אז לא היה אכפת לי להתבודד עם עוד אנשים שאני מכיר. אבל לא רציתי ממש להיות לבד עכשיו. אז כן, קצת סרטון של נוסטלגיה. אז הגעתי לא מזמן לסרוויס של רויאל אנפילד כדי לעשות טיפול 5000 לפני שאני יוצא לספיטי וכינור. בעצם לפני שאני יוצא, יש לי איזה 1000 קילומטר של מסע, של רכיבה עכשיו. היום התחיל מאוד מאוד גשום, לא הפסיק לרגע, מ-6 בבוקר, התעוררתי מוקדם היום, ומ-6 בבוקר בעצם הגשם לא פסק. אבל זה יום טוב להכנות, הבנתי שמחר הולך להיות יום יפה, אז זה יום טוב שאני אוכל לצאת. אם עדיין יהיה גשום מחר, אז אני אחכה ליום רביעי, אבל בגדול אני רוצה לצאת מחר. עדיין לא מצאתי מישהו שיצטרף אליי. אני עדיין אופטימי לגבי זה, אני מאוד מקווה שאני אמצא מישהו, אבל גם אם לא, אני אצא לבד. The waterfall is far? Sorry? The waterfall is far from here? It's straight. בערים למעלה יש גם שלג, מקסים. אז אני בבשישט. How far is the waterfall? Maybe 15 minutes. 15 minutes? Oh, thank you. יצאתי לרכב ממנאלי לספיטי, אני בדרך לקאזה. הדרך משגעת, ממש מקסימה, יש שלג בערים למעלה, הכל ירוק. עכשיו שעשיתי את הפנייה בעצם לכיוון ספיטי, לכיוון קאזה, הנוף השתנה, הוא נהיה יותר צחיח, שזה מה שצפוי שיהיה כאן, כי זה אזור מדברי, קר, מאוד קר, וזה עוד כלום לעומת מה שהולך להיות. ממה שהבנתי, עצרתי באיזה דאבה בדרך לשתות כוס תה ולהתחמם, ואני אמשיך, יש לי עוד 100 ומשהו קילומטר, 150 קילומטר עד לקאזה. הכביש יחסית בסדר, צפיתי שיהיה הרבה יותר בורות וכביש משובש, אבל לא, עד עכשיו הוא בסדר. וזה הנוף בעצם שאני רואה מהחלון של המסעדה איפה שאני נמצא בה. So, lead.
So I met two Indian riders. Yes. Remind me your names. Yeah, my name is Mohammed Faris. Muhammad Fares. Myself Piyush from Pune. From Pune and From Kerala. and I ride with them to Spiti, but before to Kazap. נסיעות, דרך מאוד מאוד מאתגרת. רכבתי איזה 10 שעות עם הפסקות בדרך. הגעתי לספיטי, הייתי גמור, הייתי ממש עייף, היה לי גם קלקול קיבה, אכלתי באיזה דאבה בדרך ונראה לי שהוא לא היה אוכל טרי. הדרך מקסימה, ממש יפה, גם מאוד נהניתי מהרכיבה. רכיבת שטח, ללא ספק, בקושי שיש כבישים סלולים. היום קמתי עם, לא יודע, כזה בעיניים, לא יודע אם רואים את זה עכשיו, אבל בבוקר זה היה ממש בכאב ראש, לא יודע מה יש לי. מקווה מאוד שאני לא חוטף משהו. ואת כל הבוקר בזבזתי להשיג אישורים להמשך הנסיעה שלי, כי צריך פרמיט, צריך אישור לצאת מפה לכיוון כינור.
וואו, וואו! פאק! हेल्प करेंगे सर हम Thank you. वेलकम सर चिटको? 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 Chitkul 7 kilometers, 7. 7? Okay, done. Bye. אז התעוררתי הבוקר לכפר המהמם הזה, צ'יטקול, באמת מקום מטריף, כפר פשוט, מלא ערים ירוקים מסביב, מלא מים, הפסגות של הערים מושלגות כאן, ממש אני אוהב את האזור הזה. אז אני הולך להישאר כאן כמה ימים, נראה כמה. היום בטח אני אפרד גם מהחברים ההודים שרכבתי איתם. הם ממשיכים הלאה ואני רוצה להישאר. אז מכאן אני ממשיך בעצם לנקודה הגבוהה בהמשך. יש שם את הדגל ההודי. באמת לא ממש מעניין אותי הדגל, אבל אולי יש שם תצפית יותר טובה. ואמור להיות כאן באזור גם כן איזה מפלים, למרות שהייתי בבוקר באיזה מפל ממש חמוד. אין הרבה מה לראות באזור, אבל יש כמה נקודות מאוד מאוד חמודות שאפשר לשבת וסתם לבעוט בטבע, להקשיב למים, לשמוע את הציפורים. What? אז החלטנו לטפס הבוקר במה שנקרא גבעת הדגל, משהו כזה, שאמור להיות שם איזה דגל הודי. הלכנו קצת לאיבוד, שאין כאן איזה דרך חזרה, אין כאן שביל. אז כן, אז עכשיו לינטה מעדכנת בגוגל שזה לא הדגל הנכון, אבל הייתה חוויה. עזבתי אתמול את צ'יטקול, העברתי חצי יום עם לינטה באיזה כפר בדרך. הלכנו לאיזה מנזר עתיק, טיילנו קצת בסביבה, ואז היא המשיכה לדרכה, אני לדרכי. ברחתי את האמת מצ'יטקול כי ערב קודם היה איזה טקס כזה שהוא קורה כל יום בעצם בעיירה, בטמפל, במנזר שם. מנגנים מוזיקה, כאילו טופים וכאלה וכל מיני... ואז איזה מישהו אמר לי לא לגשת לשם וסגר את הדלתות של הכניסה למרחב של מנזר. בעצם זה לא מנזר, זה מקדש בעצם, מקדש הינדו. ואז התחילו לנגן יותר חזק כזה, וישבתי שם בצד איזה כמה דקות לחכות, ואז פתחו את הדלת ומישהו הגיע עם, לא יודע, מעיים של משהו, לא יודע מה, ומיד אחריו ראש של
כבש, ואז באתי לצאת, באתי לברוח, ואז אני רואה אותם מחזיקים את הגוף של הכבש, שזה היה מחזה מחריד, היה לי נורא קשה. אז הסתובבתי, חיכיתי שהם יעברו ואז ברחתי. בעצם זה מה שהטקס שהם עושים, זאת אומרת, כל הערב הם שוחטים שם כנראה כבש או משהו אחר, אני לא יודע. והסיבה לרעש של המנגינה הגדולה, החזקה שהם עושים, זה כדי שלא נשמע את הצרחות של הבעל חיים שהם שוחטים אותו. אותו כבש, לא ראיתי אותו ספציפי, אבל את יתר הכבשים ראיתי משוטטים בכפר, בחופש, לא קשורים, כאילו חיים בסך הכל תנאים יחסית טובים עד הרגע שהם נשחטים, עם כל הקושי והחוסר יכולת שלי לקבל את זה. עדיין אני חושב שהמצב הזה הוא הרבה יותר טוב ממה שקורה בעולם המערבי, עם כל התיעוש של מה שנקרא בשר. אז כן, אז קמתי בבוקר, והדבר הראשון שרציתי לעשות זה לברוח מהכפר, ואז עברתי את החצי יום הזה עם לינטה, והמשכתי הלאה, ישנתי איפשהו בדרך, לא יודע, איפשהו התחיל להחשיך. בעצם עצרתי קודם לאיזה תה כדי לנוח מהנסיעה הארוכה, ואז פגשתי שתי הודים משימלה, ואז קשקשנו קצת, ואז אמרתי להם שקשה להשיג תפוח מכינור, זאת אומרת, התפוח המפורסם של כינור, בעצם לא משווקים אותו פה בכינור, אלא הכל הולך לאקספורט, הכל הולך לייצוא, ונוצר מצב שהתושבים של כינור, לא אלה שמגדלים, אבל כל השאר, לא יכולים לרכוש את התפוחים האלה. זה מחיר הגלובליזציה. אז סיפרתי להם בעצם על זה שקשה למצוא, שלא מוצא תפוחים, ואז הם אמרו שהם קנו תפוחים ויש להם, ובעצם פתחו לי ארגז במיוחד, ונתנו לי איזה 10 תפוחים או משהו כזה, שהם היו ממש מקסימים. אז זה היה ממש נחמד, והתפוחים באמת טעימים. לא יודע אם במיוחד יותר ממה שאפשר למצוא בה, אולי כן. או שאנחנו בעצם אוכלים את התפוחים מכינור, אני לא יודע. בארץ כאילו. וזהו, עכשיו אני ממשיך בדרכי לרישיקש, יש עד 11 או 12 שעות נסיעה, אז בטח אני אשן עוד פעם בדרך, אני לא אעשה את כל הדרך הזה בנסיעה אחת, בנסיעה ארוכה. To Rishikesh. This way? Thank you. Rishikesh. הכבישים הם יותר טובים ממה שהיו קודם, אבל הם עדיין עם בורות וכאלה. זה לא משהו שאפשר לרוץ. כל פעם צריך לעצור, לשים לב לדרך שאין בורות. יש הרבה תנועה באזור שאני נמצא כרגע, משאיות, אוטובוסים. אבל בסך הכל נחמד לי. מחכה להגיע לרישיקש.
אני ליד האשרם של הביטלס כאילו. הבטתי אם להיכנס או לא, כי הוא מאוד מתויר. בפעם הקודמת שהיינו זה היה כאילו בשושו, כאילו שילמנו איזשהו בקשיש כזה ונתנו לנו להיכנס. המקום היה נטוש, מעט מאוד תיירים. היום הוא מאוד עמוס וגם מסודר כזה, עם של כניסה עם מחירים וכאלה. באתי עכשיו עם תפוח, פעם קודמת נתתי תפוח לשתי פרות, שתי עגלים. הפעם ידתי את התפוח הזה לקופים, נראה אם אני אמצא בדרך, ואז מקווה שתהיה חוויה נחמדה. No, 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 no. Hey, give me back. No back. No back. No back. Not dangerous. Very friendly business. Yeah? Yeah. No, you don't like? רגע, תקבל. הנה. לא, למטה, למטה. למטה. So the way is going from that side. Okay. We going from back side. So we will take shortest way. Okay. Go from this side. आगे दर्शन देखेंगे, आगे बढ़ेंगे मैम। चढ़ाइए, फूल पे चढ़ाइए, जल का गिलास खुलवा दो, जल का गिलास। You do that. I don't know what to do. You just open it. अर्पण करिए जल, सामने नीचे देखिए भगवान के दर्शन, ले लीजिए चढ़ाइए। उठाद आगे चढ़ेगा, ले जाइए, जो बचे बाहर से। अरे It's not big, it's a small temple. No? Small but no, here many Holy? people coming. Yeah. Wow. Yeah.